זה הסוף חבר'ה, זהו זה, אבוד לי, אי אפשר יותר, אי אפשר לברוח. מבקש בכל לשון של בקשה, אל תנסו לעצור אותי, אני לא יכול, פיניטו, נגמר, זהו. ואחרי הסוף, אחרי הסוף מתחילה שנה חדשה ואופטימית, שנה שבעתיה אברכך אותך ואותך ואתכם, שתהיה שנה מעניינת ומענה לכולם. שנת עושר ושגשוג, שנת זוגיות מופלאה, בריאות כאדם המלך, פחות מריבות בקליקות, הרבה מסיבות, טיולים, בילויים ושאר ירקות. שנה נהדרת לכולנו. ויעקב.